כן, הנה הצלם שלנו, אז הוא מצלם גם בווידאו, הוא מעלה בווידאו. בו יצא לקשר הקשר שלנו לדרך הטובה והברוכה עד היום. הדרך הטובה שאנחנו בה, עם כל האהבה שהייתה לנו, עם כל החיים הטובים שהיה לנו, דברים האלה פשוט לא ישכח ממני ולא ממנו. הימים הם טובים, החיים בינינו היו טובים. אני לא זוכר שהיה לנו. הוא אומר משהו, אתה יכול לעצור אותו, להעיר לו באמצע, אל תתבייש. זה אחיך הצעיר. לברכה ויעקב היקרים, מזל טוב בהגיעכם ל50 שנות נישואים מאושרים. עליכם יעיד הפסוק, מנבא הגפן ונבא הגפן דבר נאה ומתקבל. ומדוע דווקא הגפן? אלא כשם שהיין משתבח בחלוף השנים, כך משנה לשנה נישואיכם משתבחים. וכן על כל אחד מכם אפשר להגיד את אמרת רבנו, כפרח המפיץ ריח טוב ללא חשבון וללא תמורה, סתם משום שהוא פרח. וכשמשלבים אשכול שברכתו בורא הגפן ואשכול נוסף, ברכתם עולה ומשתבחת.
כך אינכם שילוב נפלא, ממש זוג לדוגמה. יהי רצון וימשיך היין להשתבח והברכה רק תעלה, ותרבו רוב נחת יהודית אמיתית מכל יוצאי חלצכם, ותראו את פירות עמלכם מתוך בריאות איתנה ושלום בית שימשיך את השראת השכינה הקדושה. וכן יהי רצון וייתן לכם השם הרחמן שמחה מתמדת, וימלא מאוצרו הטוב כל אשר נשמתכם הטהורה מבקשת. מאחלים באהבה משפחת דוד. ואחרי גיל 18 אפשר לשתות. תודה למשה. התלכלך חס וחלילה, היו פורסים לו שני שטיחים. כשהוא היה עובר מהשטיח הראשון לשני, המשרתים מיד מגלגלים את השטיח האחרון ומעבירים אותו קדימה, שחס וחלילה לא ידרוך על האדמה של עדן. הוא היה עשיר גדול. ואז אותם שני יהודים קנו שני מגרשים בארץ ישראל. כשהם רצו לעלות לארץ ישראל, הם קנו פה הרבה מגרשים. אם הייתם לוקחים הליקופטר או מטוס באותם שנים, זורקים אבן בתל אביב, בטוח זה אחד המגרשים של אחד מהם. אבל יהודי שמגיע לארץ אחרת, מה הוא עושה דבר ראשון? הוא מחפש בית קולנוע, מחפש אצטדיון כדורגל, מחפש הבימה, הוא מחפש בית הכנסת. ואם אין בית הכנסת, אנחנו נבנה בית הכנסת. ואז הם אמרו, שני המגרשים שהם מייעדים אותם אלה לבית הכנסת. הרב עוזיאל, שרק שולח להם מכתב למצרים ומבקש מהם לבנות את הבית הכנסת. ובאמת נרתמים כל אנשי הקהילה, משפחת לוי, ואנחנו נבקש את החברה עליזה, נכון? עליזה לוי, בבקשה, לתת ברכה. לכולם. אני רוצה להגיד כמה מילים על יעקב איש צדיק. שנת 67, ולאחר מכן נירה הצעירה, הבת, שברוך השם אומרים, בן ובת נולדים, וזה הפירות הטובים שיכולים להביא הנישואים. לברכה הבאה אנחנו מבקשים דווקא מדור הנכדים את ישוע, הבן של נירה, לבוא לתת ברכה נוספת לזוג הצעיר. במקרה הכינות איתו. סוף הברכה וסבא יעקב. לאט. כשאמרו לי לכתוב עליכם משהו, חשבתי לעצמי, איזה מבין כל החסדים שלכם הכי מאפיין לכם? האמת היא שזה לא היה קשה בכלל. ישר חשבתי על הכנסת האורחים שלכם. פתאום זה התחבר לי לעוד משהו. פרשת השבוע, פרשת וארא, מסופר על הכנסת האורחים של אברהם ושרה ועל אירוח המלאכים בביתם. סבא, בדיוק כמו אברהם אבינו, רק ישמע על אורחים, ולא משנה מי, מתי, למה וכמה, ישר ירוץ, יארגן, יסדר את הבית לכבודם, וימלא את הבית מכל טוב על מנת להלחם בצורה הטובה ביותר. וסבתא, בדיוק כמו שרה אימנו, לא משנה כמה אורחים יהיו, ישר תרוץ, תבשל ותדאג.
אבל הכי מיוחד בכל זה, שהכל מגיע עם חיוך על הפנים, בשמחה אמיתית וברוחב לב. מעשי החסד הרבים שאתם עושים, גם הרוחניים וגם הגשמיים, ביתכם הפתוח תמיד לנו ולחברים שאנו מביאים, הדאגה למאכל ההוא ולמיטה מוצעת, ההתעניינות בלימודים ובכלל בחיים, והדחיפה להמשיך ולהתקדם. אין בפינו מספיק מילים על מנת להודות לכם על כל הטוב שאתם מעניקים לנו. לכן אומר רק מילה אחת, שאני מקווה שתביע קצת מהערכה שלי לכם. תודה. בשמי ובשם דביר, מיכאל, רועי, שירה, יערה, ארז ורענן, אנו רוצים לברך אתכם בחיים טובים ובריאים, ארוכים ושמחים, ושברכת השם לאברהם ושרה, והרבה הרבה זרעכם ככוכבי השמיים, תתקיים בעזרת השם גם בכם. וכמו שמסיימת הברכה הרביעית בשבע ברכות, חשבתי שאני הרביעי. משמח ציון בבניה, כך תשמחו גם אתם, בנו, ותראו אותנו בבניין ביתנו ובבניין ירושלים. אמן. ברשות כולם, חתן וכלה. הדור של האבות והסבים שלנו עלה לארץ ישראל. מה שהיה מסת נפשם של היהודים לאורך מאות שנים התגשם בדור האבות והסבים שלנו. כשאנו היום חושבים על סבא מנחם וסבתא מרים, על סבא בנין וסבתא רחל, על עם שורה ועם עדינו ועם רוקו ועם בת שבע ועם חנו וחלו יעקב ודודה מזון וכל הדודים והדודות, אנו רואים על פניהם זוהר שאין באמת, זוהר של תמימות ושל אמונה שלמה באלוהים. אמא מספרת איך דודה מזול הייתה אוספת סביבה את כל הבנות, ומספרת להם סיפורי צדיקים על הבעל שם טוב ועל רבי יצחק מברדיצ'ב, ואיך כולן היו שותות בצמא את דבריה. כל הזמן אנו אומרים לכם, אנו דור ההייטק, רוצים שהכל יקרה מהר, דברו קצר ולעניין. אנו חושבים שאנחנו הכי חכמים בעולם, אבל יש לנו המון מה ללמוד מהאיטיות, מהרצון להשקיע בכל דבר שעושים את תפילות תשומת הלב. להתפלל כמו שאז אני מתפללים, באיטיות, אומרים כל מילה עם ניגון, מספרים סיפורים כל פעם בהתאמה, על פעם, סיפורים על פעם בהתאמה, עם התייחסות לכל הפרטים. אנחנו מאוד נרגשים במעמד הזה. וקשה לנו למצוא מילים אשר יבטאו את הערכה העצומה שיש לנו כלפי אמא ואבא. בכל זאת, נאמר מקצת שבחם בפניכם. ולמען האמת, כשחשבתי מה לומר, קפצו לי על מילים שאמרה לי אשתי יפה הילה אך לפני מספר ימים. עד עכשיו לא יצא לאשתי לישון בבית הוריי, כי אנחנו פשוט לקחנו ביטוח, דאגנו לגור קרוב מאוד. בימים אלה שבהם אנחנו עוברים דירה, משפחתנו ישנה בבית ההורים. ולאחר הלילה הראשון אשתי אמרה, ישנתי מעולה, מרגישים בבית הזה אנרגיות טובות, חיוביות, מרגישים באוויר את הצדקה, את החסד, הנתינה, התפילה. מילים אלו מסכמות בקצרה, אך בחוזקה, את מהות הבית. אתם, אבא ואמא, דור הביניים. עזבתם את ביתכם בעדן בגיל ה-10, גדלתם בבית שיש בו הכל, וחייתם את הילדות שלכם מתוך שמחה וכיף. ושינוי פתאומי צנחתם לכאן, למציאות אחרת לגמרי, מציאות של לקיחת אחריות ונטילת עול על כתפיכם. ובתוך הקושי הזה הצלחתם לחבר ישן עם חדש, להיות מצד אחד ישראלים לגמרי, מצד שני לחבר אותנו, את המשפחה, למסורת של הדור הקודם. אנו מתלהבים משירת והמלך דוד זוקן בו ביומים, או מאבני יעקב של חנוכה שתכף יחוג.
או מעשו לו מלפונים. ובצד של אמא אנחנו מתלהבים וחוזרים כל הזמן על המאכלים, על הפסוליה, על המדגדג, על הקציצות, על הלחוך. אנו מתלהבים כי אנו מאמצים את הרצון שלכם לחבר אותנו אל התמימות של פעם, אל השורשים שלנו. המשנה אומרת, בין 18 לקופה, בין 20 לדוב, בין 30 לכוח, בין 40 לבינה, בין 50 לעצה, בין 60 לזקנה, בין 70 לצבא, בין 80 לגבורה, בין 90 לסוח. אבא ואמא היקרים, ברוך השם, אתם בין צבא לגבורה. תאריכו ימים כמו שנים. אך הערב אפשר לדרוש את המשנה הזו שלא כפשוטה ולהשליכה על שנות הזוגיות. ואז זה יוצא בין 50 לעצה. מאבא ניקח עצה. איך בשקט נפשי, ברוגע, בלי הרבה מילים, לימד אותנו איך צריך לנהוג בחיים. מספיקה התבוננות בדרכך כדי לראות ולהבין מהי הדרך הנכונה. ניקח עצה להשכים מוקדם בבוקר. זו עצה שאני צריך לקחת באופן אישי. קודם כל תפילה, לא משנה אם נוחתים טילים מעיראק או סתם בוקר רגיל, אבא רץ לתפילה. אם אפשר אצל צפניה. ניקח ממך אבא לחינוך, דחיפה ללמוד ולהתקדם כל הזמן. אתם תלמדו, אני אדאג לכל השאר. אמא, ממך אנו לומדים מדי יום ויום חשיבות של צדקה וחסד. בשקט בשקט, בלי רעש וצלצולים, מסייעת ותומכת לרבים. ניקח ממך עצה על חשיבות כיבוד הורים. ראינו את הכבוד העצום ואת הנשמה שנתת להורייך ואת האהבה שנתת לדודות ונתת ונותנת לדודות. ועצת הזוגיות, כבוד לאבא. במקביל למה שאמרנו, תמיד בשיחה משותפת אמא תומכת בדברי אבא, ואבא תמיד צודק. הנתינה אמא זה בעצם שם נרדף למעשיי. כולם נוחתים אצלכם הנכדים בלי שום מטרה מוקדמת, באמצע עבודה, בערב פסח, ואת מקבלת אותנו באהבה ובתמיד. לכל אחד יש את האוכל ספיישל שהוא אוהב. התחלנו בהתחלה רק עם אורז אוסטרלי, ועם החתן והקלות יש בנוסף גם אורז קוסמטי וגם אורז מלא. כל אחד עם הצלחת שלו. כבר שנים רבות אנחנו עם ילדים, ואף פעם עוד לא הזמנו בייביסיטר. תמיד אמא שם בשבילנו. כאמור, הדרך הזאת של אבא ואמא היא לא סתם דרך שמגיעה משום מקום, היא דרך שמגיעה מדורות אחורה של שורשים חזקים. זאת דרך שנטועה חזק באדמה, ואנו מקווים ומייחלים שנמשיך להשריש אותה, שכולנו נשמור עליה. אבא, אמא, אנו אוהבים אתכם ומאחלים לכם עוד עשרות בשנים של זוגיות מדהימה, אהבה, ברכה ובריאות איתנה. שתמשיכו להיות איתנו עד 120. תמונה, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסד. הודו לאדוני חסדו ולבריאותיו לבני האדם. כי השביע נפש שבועה ונפש רעבה מלא טוב. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. סברי מננה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן
אני גם רוצה לברך את יעקב וברכה. את יעקב וברכה אני מכיר אותם שנים רבות. קודם כל נדבר על יעקב, שיעקב אני הכרתי אותו כשהיה עובד עוד בבנק קופת עם, נכון? בבנק קופת עם. נדבר לפני 20 שנה, אולי קצת יותר. ואחר כך בנק בסך החוץ הוא קנה את הבנק קופת עם, ואז התאחדו כולם ביחד לבנק הבינלאומי. זה היום הסניף הראשי פה נמצא בשדרות רוטשילד שגב. כל זה שלו? כן. זה הכל שלו, כן. הכל שלו. תדע לך, יעקב היה לו תפקיד חשוב מאוד. כן, זה נכון, זה הכל שלו. הכל יעקב. כן, זה הכל שלו. בקיצור, ליעקב וברכה הם שניהם ממשפחתי, מבית אבי ומבית אמי גם. סבא רבא שלי וסבא שלהם הם אחים, שניהם. סבא רבא שלי וסבא שלהם. הלוא האמהות הם אחיות גם, אז הם אחים. בנוסף לזה גם אנחנו זכינו להיות בבית הכנסת הזה פה, כי בבית הכנסת פה יש שני ספרי תורה שהם נמצאים המשפחות שלנו פה בבית הכנסת, והם עתיקי יומי, אולי איזה 60-70 שנה גם. בקיצור, אני אומר ככה, שאנחנו באמת לברך את יעקב וברכה, שניהם. עכשיו תדעו לכם למה שניהם התחתנו בי"ב במרקשמן. אתם יודעים למה? ראשי תיבות יעקב ברכה, שניהם י"ב, נכון? ואז הם התחתנו שניהם בחודש מרקשמן. כן, היוד יעקב ובית זה ברכה, והם התחתנו שניהם, ולכן באמת שאלוהים ייתן להם את החיים טובים ובריאות טובה, בריאות איתנה, ויזכו לאריכות ימים. יש דור ישרים יבורך, דור ישרים יבורך לשניהם. אני איתם בקשר כמעט כל שבוע, יש לי איתם קשר, ובאמת הם משתדלים. אצל יעקב וברכה אין מילה אין, הכל כן. אף פעם לא אמרו לו, אף פעם לא אמרו לכם. אני אולי 25 שנה מכיר שניהם, אף פעם לא אמרו אין, תמיד כן, יש, אין, הכל מלא. וזו הברכה של אלוהים, באמת. אלוהים נותן את הברכה לאנשים הנחמדים כאלה שניהם ליעקב וברכה. טוב, לא נעלה. עוד התמני. לא רואים. Pero 10 en Pampero dale hoy.
השני ואני השלישי, בנים של רחל ואבינו בנים של דאוד. מולי דאוד. כן, מולי דאוד. אבא שלי אמר לי, יוסף, אחרי שקיבלתי כתוב בעדן, מהיום הזה אתה לא תעבוד. כספת תוכה, תעשה מה שאתה רוצה. הולך לספר למסתר מאיר, דיבר עם מסתר מאיר, רבקת גדולה. אשתו של מסתר מאיר, אשתו שלמה, אחיות. הוא ירביץ לכולם, אבל יכול להרביץ. חזר וברוך. תנשי שולי ירירי יגנו הכסרי יורי ומואלי חוריה חרירי זיינה כבל עירני אשרו שפל מה שבירו יגנו עמי
שולם מלאכותון בכל מיני שולם ברוך הוא ברוך בנאו ורבי עלינו יחיים עולמו בריא נאו שולם לאחותון שולם לאחותון שולם לאחותון בכל מיני שולם רגע, מה עם רמקול? צריך רמקול? רגע. עוד לא. I
יהיה להיות משיח יחד ביתה